אז מה, אז ישכחו את השואה? אז זה בעצם, זה סוג של מחאה שלך שאתה לא מוכן לבוא? שומע. ובכל זאת, מה אתה מציע לי לעשות בתור איש חכם? מה שאתה עשור, אני לא רוצה לעשות לקחת ממך מה שאתה עושה, מכיוון שזה דבר חשוב מאוד. תנסה, יש לך כוח לזה, יש לך מרץ לזה, תעשה את זה. ואולי תצליח, אם תצליח זה יהיה דבר גדול. אני יותר מבוגר ממך, ויש לי יותר ניסיון בזה. כן. ויותר לי, אני יכול להגיד את זה גם לכן, יותר קשבתי לדברים האלה. ואני רואה איך שזה יוצא. כן. אז מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה כבר מיואש מזה? תראה, אם אתה מצליח, אתה עוד צעיר ואני לא. כן. אם אתה עוד מצליח לקחת חדשים, אנשים חדשים, כן. ולקנות להם רעיונות נכונים, אמיתיים, ברוח זאת שאנחנו קיבלנו שזה יהיה היסוד, זה חשוב מאוד. כן. אתה יודע שהיסוד אצלי זה תמיד הסיפור שאתה מספר לי, איך התחברתם באותו לילה בוורשה שכולם עזבו את הבתים והייתם ביחד. זה היסוד של כל הסיפור שלי. זה היה האוכל שלכם, אה? אחי... זאת הייתה הקשה שאנחנו עושים דברים שהם דברים מחייבים את כולם. כן. וזה נותנים לנו כוח. He who controls the present controls the future. Well, basically, I'm German, but my history is quite split because one of my grandfathers was Polish, whereas my other grandfather was an active member of the SS.
Nazi troops. Being a German, I really feel bad about like all the history happening in Warsaw Ghetto. In that case, I'm really happy to support Hofer in his giant project, in his interactive project, to just gather some voices. Hier mit meinem Strich will ich dazu beitragen, dass die Welt bunter wird. I wish you were here, like Pink Floyd, quindi io metto il mio segno perché ci credo in questo progetto.